שלום חברים, היום אנחנו ב-9.4.2019, רציתי לעדכן אתכם בקשר ללורי, מה מצבה כרגע ובקשה שהיא הגישה. לורי כרגע נמצאת בנווה תרצה כמו שאנחנו יודעים, מצבה תקין. לורי הגישה אתמול בקשה לשחרור ממעצר עקב התארכות ההליך המשפטי. מה זה אומר התארכות ההליך המשפטי? זה אומר שלורי בעצם היום, אנחנו יודעים את זה כבר די הרבה, מי שמכיר את הסיפור, היא נעצרה ב-27 לפברואר 2017, ובעצם המשפט שלה אפשר לומר שהוא טרם התחיל. עכשיו, אם אנחנו מחשבים מ-27 לפברואר 2017 עד היום, אנחנו רואים שזה בסביבות שנה וחודשיים, שנה וחודש וחצי, סליחה. אז אתם אומרים, טוב, נו, בטח היא אולי איזה, מה שנקרא, מרגלת מסוכנת מאוד, ביטחון המדינה, או רב מרצחים, משהו שאנחנו רואים רק בסרטי הזוועה, משהו שכל המדינה נכנסת לחרדות אם הוא בחוץ, כמו שהיה אז עם המחבל שהסתובב ברחוב דיזינגוף וירה עם מקטת מקלע, אחרי זה הוא לקח איזה מונית וגם הוא הרג את נהג המונית, וכולם היו בפחד באותו יום, מה קורה, מה קורה? אז לא. זה לא עבירה לא של אלימות, זה לא עבירה, כמו שאנחנו כבר יודעים את זה, אני בכל זאת אחזור על זה, זה לא עבירה לא של אלימות, לא של כסף, לא של מיסים, לא של אונס, לא של אלימות במשפחה, לא של ביטחון המדינה, לא של שוד, שוד מזוין, זה פשוט עבירה של שיימינג, העלבת עובדי ציבור במרשתת, עובדי ציבור שהם שופטים ועובדים סוציאליים, אולי זה בעצם מסביר מדוע היא עצורה כבר שנתיים וחודש וחצי והמשפט לא התחיל, כי היא בעצם מה שנקרא הייתה עיתונאית, כתבה דברים, מאשימים אותה שהיא בעצם כתבה דברים שמעליבים שופטים באינטרנט, והשופטים מה שנקרא אולי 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 הם נוקמים בה, אחרת פשוט קשה להסביר מדוע היא נמצאת שנתיים וחודש וחצי במעצר, זמן כל כך רב, בלי שהמשפט התחיל. אז מה שקרה בדיון האחרון, בדיון האחרון שהיה בדיון במשפט העיקרי, אצל השופט בני סגי, ב-27 למרץ 2019, השנה, החליטו שהדיון יידחה, תחילת המשפט יידחה בעוד איזה חצי שנה, כדי לאפשר לעורך דין החדש ללמוד את החומר. וזה אומר שבעצם בספטמבר, 2019, היא תהיה כבר עצורה, אפשר לומר, שנתיים ושבעה חודשים, בלי שהמשפט התחיל. ואז היא בעצם אומרת, טוב, אם אתם, בשביל מה אתם מחזיקים אותי כל כך הרבה זמן במעצר בלי משפט, תשחררו אותי, זה לא הגיוני להחזיק בן אדם כל כך הרבה זמן במעצר. דרך אגב, אני לא יודע אם יש תקדים לזה במדינות מתפתחות או מדינות מפותחות. אם יש דבר כזה, זה רק במדינות שאנחנו שומעים עליהן, אתם יודעים, רק צפון קוריאה או מדינות כאלה, להחזיק בן אדם, תחשבו, להחזיק בן אדם שנתיים וחצי במעצר, בלי שהמשפט שלו התחיל. זאת אומרת, זה אומר שמשהו, סליחה על הביטוי, משהו דפוק במערכת המשפט. אז זה בעצם המצב כרגע, וכמובן שואלים את עצמנו, מי השם שמוחזקת כל כך הרבה זמן במעצר, בלי שהמשפט התחיל? אז הפרקליטות מאשימה את לורי, או את הסנגוריה, הסנגוריה מאשימה את לורי, והשופט אומר פעם ככה, פעם ככה, כמובן שלורי לא יכולה להיות אשמה בדבר הזה, כי היא בעצם נמצאת בכלא. היא עצורה, היא בקושי יודעת מה קורה בחוץ, אין לה אינטרנט, אין לה קשר עם אנשים, אבל עד שהמערכות האלה, שמי שנופל לתוך, אתם יודעים, לתוך המערכות האלה, פרקליטות, סנגוריה ציבורית, בית משפט, מי שנופל לשם, זה צרה צרורה. זה פשוט מערכות, מה שנקרא, פרימיטיביות מאוד. כשאני אומר פרימיטיביות, אני מתכוון מבחינת החשיבה שלהם על זכויות האדם. זאת אומרת, מבחינת זכויות אדם, הוא לא נחשב, הם לא מחשיבים את הבן אדם כל כך. זה דבר שברור, אם היו מחשיבים את הבן אדם, לא היו מחזיקים אותו שנתיים וחודש במעצר. זאת מערכת המשפט שלנו, מערכת משפט ממש מהבית הזה קורה, ודרך אגב, לורי היא לא היחידה. זה יכול לבוא בהרבה מאוד וריאציות להרבה מאוד אנשים. בדרך כלל אנשים מבצב סוציו-אקונומי קשה. אנשים שאין להם מספיק, מה שנאמר, כסף לעורך דין
מאוד מאוד יקר או משהו כזה, אנשים שאין להם כסף, או בכלל אנשים שהם לא מבוססים כלכלית, ואז המערכת בעצם כשהיא רואה את הבן אדם חלש, היא אומרת, טוב, מה הבעיה פה? לא מחשיבה אותה בכלל, וככה זה בעצם אנחנו רואים את זה, שלאורי הצורה, אז היא בעצם ביקשה שישחררו אותה, כי הליך נמשך יותר מדי זמן. אז אנחנו מקווים כמובן שזה יגיע כמובן לאיימן, אנחנו נחכה לראות מה התשובה. דבר נוסף, עילה נוספת או סיבה נוספת שלאורי ביקשה להשתחרר, זה כמובן, זה שלאורי בשביל לנהל את המשפט, היא צריכה להיות בחוץ. היא לא יכולה לנהל את המשפט בתוך הכלא. אז אתם אומרים, טוב, אבל יש לה סנגור, הסנגור יכול בעצם לנהל אותה, יש הרבה נאשמים שנמצאים בכלא, והסנגור מנהלת עליהם את העניינים. לא במשפט הזה. המשפט הזה של לאורי הוא משפט מאוד מאוד מורכב. זה משפט שהפרקליטות השקיעה בו המון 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 משאבים. היא בדקה אתרי אינטרנט עם עשרות אלפי דפים. עברה מילה מילה ולבדוק אם היא פגעה בשופט הזה, או פגעה בעובד הסוציאלי הזה, או פגעה בשוטר הזה. ממש הפרקליטות עשתה פה איזו עבודת נמלים של אגף שלם במשטרה, אני חושב ישב על זה, במשך שנתיים, ובזה בשביל לחקור ולראות, לתפור את התיק מה שנקרא, ואז נוצר תיק של 120 אישומים. עכשיו, בשביל לנהל תיק של 120 אישומים, על ידי עורך דין מהסנגוריה, ללא סיוע של הנאשם עצמו כשהוא איתו בחוץ, זה בלתי אפשרי. כי עורך דין של הסנגוריה הוא מקבל שכר מאוד מאוד נמוך. רק לסבר את האוזן, הוא מקבל שכר של 1,000 שקל לדיון. עכשיו, אם יש דיון ביום שלם שהוא צריך לחקור 8 עדים או 10 עדים, זה אומר שלחקור 10 עדים הוא מקבל 1,000 שקל. בשביל לחקור 10 עדים הוא צריך לפחות 10 ימים, בשביל ללמוד על העדים, להכין שאלות, להבין מה קורה מסביב. עורך דין לא יכול להתקיים מ-1,000 שקל מ-10 ימים. זה אומר שבעצם ב-30 יום הוא מקבל 3,000 שקל. 3,000 שקל עורך דין, זה מה שנקרא, עולה לו אולי להזכיר את הבלטה הראשונה שנכנסים לתוך המשרד שלו. וזה כמובן יוצר בעיה, ובגלל זה לאורי חייבת להיות בחוץ. כדי שהיא תוכל לנהל את התיק יחד עם עורך דין. דרך אגב, שני הנאשמים אחרים בפרשה, הם כבר נמצאים בחוץ מעל השנה. הם כן יכולים עוד איכשהו להסתייע עם העורך דין של הסנגוריה, איכשהו, זה גם כן לא קל, זה מאוד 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 מסובך, אבל לאורי זה בכלל מצב קטסטרופלי. היא נאשמת מספר אחד. היא חייבת להיות בחוץ, וכמובן זה כמובן עוד עילה נוספת שצריך לשחרר אותה. העילה השלישית שלאורי רוצה להשתחרר, זה בעצם שאין לה חלופת מעצר. בניגוד לשני הנאשמים האחרים, אין לה מפקחים, אין לה, המצב הסוציו-אקונומי של לאורי הוא מצב די בעייתי, אין לה קשר עם המשפחה, אין מה לעשות עם המשפחה הקרובה. מפקחים זה בדרך כלל מהמשפחה הקרובה, זה רק הורים יכולים, מה שנקרא, להשקיע מזמנם יום שלם, לשבת עם הבן שלהם ולפקח עליו, כי בן אדם אחר הוא צריך פשוט לעזוב הכל, לעזוב את מקום העבודה שלו ולשבת עם לאורי. ואין דבר כזה בנמצא שקצין המבחן עוד יאשר. זאת אומרת, קצין המבחן הוא מאוד מאוד קפדן בעניין הזה. הוא בודק את המפקח והוא כבר פסל 16 מפקחים. הוא מאוד קפדן, מאוד קפדן. ודרך אגב, הוא גם לא מציע פתרונות. זאת אומרת, הוא אומר, תביאו אולי פתרונות, אני יאשר או לא יאשר, למרות שהחוק, החוק מחייב את שירות המבחן לחפש חלופת מעצר. וכרגע אנחנו רואים שבעצם אין חלופת מעצר, אז לאורי כמובן נמצאת במעצר. הסיבה הרביעית זה כמובן שבסופו של דבר העבירות האלה שלאורי מואשמת בהן, זה עבירות שאין בהן נפגעים, זה לא עבירות של אלימות, זה לא עבירות של כסף, עבירות של ממון. ולא ידוע לנו על נפגעי אלימות או דברים כאלה. אז זה בעצם ארבעת הסיבות שלאורי ביקשה כמובן להשתחרר. אנחנו כמובן נמתין לתשובה של השופט איימן. מניסיון בעבר, השופט איימן הוא בדרך כלל מנסה לפסול קודם כל את הבקשות מסיבות פרוצדורליות. זאת אומרת, בחצי שנה האחרונה השופט איימן קבע איזשהו נועל
שלו מול לורי, שהוא בעצם אומר, אם יש לך עורך דין, איך תגישי בקשות? אתם קולטים? ללורי יש עורך דין, אז השופט איימן אומר לה, גבירתי, יש לך עורך דין? רק שהוא יפנה אליי. עד תל תפני אליי. אבל אדוני השופט, אני זאת שבכלא, אני זאת שנושאת בעונש. זה דרך אגב נועל שהוא מופעל בלחץ הפקליטות. בדרך כלל השופט איימן, כשהוא מקבל כזאת בקשה, הוא שולח אותו להתייחסות הפקליטה. הפקליטה מירב גבע, הפקליט ערן גלילי, ואז הם עונים את התשובה, לורי יש לה ייצוג, אז איך היא תגיש בקשות? ופה באמת נשאלת השאלה, למה הפרקליטות מתערבת כמובן בנושא של ההגנה של לורי, או בכלל בנושא של ההגנה של הנשמים האחרים, וכמובן שיש לה אינטרס להתערב בנושא של ההגנה, כי הפרקליטות רוצה לנצח במשפט. אם הפרקליטות מפסידה במשפט, אז בעצם מה יצא להם מכל זה? אז בשביל לנצח במשפט, הם רוצים לצמצם, להקביל את חופש הפעולה של הנאשמים. עכשיו, הסנגור, מהסנגור של הציבורית, הוא מאוד מוגבל. הוא מוגבל קודם כל מבחינת השכר, הוא מוגבל גם מבחינת הצוות הפנימי של הסנגוריה. הצוות הפנימי של הסנגוריה זה שהוא צוות מסוים, בתוך הסנגוריה הפנימית, שאפילו הוא לא מופיע בחוק, דרך אגב, אין בחוק, חוק הסנגוריה הציבורית, לא מופיע הביטוי הזה צוות פנימי. אבל הוא מחליט איך הסנגור ינהל את המשפט. זה נשמע משהו שבניגוד לחוק, דרך אגב, כי הסנגור חייב למלות לפי החוק את כל הנאמנות שלו אך ורק ללקוח, אבל הצוות הפנימי אומר לו, לא, אתה את הקו הזה אסור לך לעשות, אתה תפעל לפי הקו הזה. הוא מגביל את הסנגור. מה בדיוק השיקולים של הצוות הפנימי, אנחנו לא כל כך יודעים. השיקולים זה כביכול כאילו לפקח על הסנגור, לטייב אותו, להיות לו יותר איכותי, אבל בסופו של דבר יוצא שהוא פועל לרעת הנאשם, לפעמים, במקרים לא מעטים, ואפילו הנאשם לא יודע מזה, כי אין פרוטוקולים של הצוות הפנימי, אנחנו לא ראינו פרוטוקולים כאלה, למרות שאנחנו יודעים שקיים הצוות הפנימי הזה. לדוגמה, איך הרגשנו את הצוות הפנימי? לדוגמה, ב-29 לחודש אוגוסט 2018, הסנגוריה התפטרה מלייצג את לורי. ואז בעצם מלכנה לייסט הסביר, הוא הסביר בגלל שלורי לא קיבלה את ההחלטה של ברון לחלופת מעצר. אבל לורי לא קיבלה את ההחלטה של ברון לחלופת מעצר, בגלל שהיא לא יכולה לעמוד בחלופת מעצר, אז ההחלטה ביקשה שני מפקחים, אזיק אלקטרוני עם בית. ללורי לא היה את זה, לא היה לה שני מפקחים. אז הצוות הפנימי בעצם אמר לסנגור, אמר בעצם, אם ככה, אם אין לה חלופת מעצר, אז אנחנו מפטרים את הסנגור, הסנגור היותר לא מייצגת אותך. זה בעצם הייתה התערבות של הצוות הפנימי. אפשר לומר שבעצם הצוות הפנימי, במקרה של לורי, הוא תקע אותה במעצר עוד הרבה זמן, הרבה חודשים, כי זה היה ברור שהחלופת מעצר הזאת היא לא ריאלית. אז בשביל מה הסנגוריה התפטרה? שלורי לא ממש את החלופת מעצר הזאת, שהיא לא ריאלית, שאי אפשר לממש אותה. זה בעצם אפשר לומר שזה הצוות הפנימי. אנחנו נדבר עליו בהזדמנות האחרות. בכל אופן, זאת הבקשה של לורי. אנחנו נתקן אתכם בהמשך. אז תודה רבה ולהתראות.